ננסח 3 עקרונות עיקריים ונתחיל לקרוא טקסט. העקרונות שלנו הם כאלה. א', נאמר כך, בכל אחד מאיתנו ישנה תודעה שאנחנו מתייחסים אליה כאשר אנחנו אומרים אני זה התודעה שלי. בעברית קדומה התודעה הזאת נקראת נפש. השם שלה מגיע בסיכול אותיות מהשורש שין פי נון. נון פי שין מגיע משין פי נון. לפי ההבנה הפשוטה שלכל אות בעברית יש אנרגיה, ו3 אותיות בסדר הפוך עדיין משמרות את אותו סכום אנרגטי. לפעמים זה משחק עם שורש המילה בעברית, שמורכב בדרך כלל מ3 אותיות, מגלה לנו הרבה מאוד על המילה הזו. אם כן, המילה נפש באה מן השורש שפון או ספון או שפן. למה קוראים לשפן שפן? כי בניגוד לבעלי חיים אחרים הוא ספון, דהיינו נסתר. ספון, שין פי נון, נסתר, וקשה לצלם אותו נגיד. נכון? רוצים לצלם שפן. כן, חמק. אם כן, גם הנפש לא מצטלמת עדיין. אבל אנחנו יודעים בוודאות שהיא שם, ואנחנו יודעים בוודאות שהיא לא שם לפעמים. אנחנו רואים שהיא לא שם. היא נפטרת מן הגוף, משאירה אותו מאחוריה, ואז אנחנו רואים שהיא לא שם. זה החלק האחד שבנו, שבכל אדם. החלק השני הוא בעצם מקור הנפש, מקור האור של הנפש. במילה אור אני פשוט מתייחסת לאנרגיה. מקור האור של הנפש מכונה נשמה בעברית עתיקה. זאת הסיבה שכאשר המליכו גם בתנ"ך וגם באירופה למשל, מלכים או כהנים גדולים משכו את ראשם בשמן. נשמה, נון שין מם, זה השורש, שמן, שין מם נון. מה הקשר בין שמן לבין נשמה? פשוט הנשמה משמנת את הגוף, זורמת כמו השמן, מתפשטת וצפה על פני המים. השמן צף על פני המים, הנשמה כאילו צפה בתוך הגוף. הנשמה שנמצאת בתוכנו ומסביבנו היא מקור האור של הנפש. אני מסתכלת עליך איך אתה מתנהג, ואני יודעת מי היא הנשמה שלך, משום שהנשמה מאירה דרך ההתנהגות שלך. מה ההבדל בין הנפש לנשמה? הנפש מתקלה לאחר שהגוף קלה, והנשמה היא נצחית, היא אור נצחי. מדוע? משום שהנפש קשורה בגוף. ולכן אנחנו כותבים היום ובצדק בעברית את המילה גוף נפש כמילה אחת. זהו אור שנמצא בתוך הכלי. נגיד הכוסות הצבעוניות היפות כאן עם הנרות יכולים להוות לנו דוגמה טובה. כאשר הנר יעזוב את הכלי, האור יעזוב את הכלי, אבל כאילו יישאר משהו בתוך הכלי. תנסו לדמיין שהנר עוזב את הכלי, אבל הכלי עדיין מואר במקצת. לוקח זמן, לפעמים שעה, לפעמים 6-7 שעות, תלוי כמה זמן, את כל אחד, עד שהנר שנמצא למעלה מעל הכלי, אוסף את אורו, שזה אור הנפש, מושך אותו למעלה, ואז הכלי עצמו נותר ללא אור. במילים אחרות, ניצוץ הנשמה שבגוף, או בפשטות נשמה, כאשר הוא נפטר מן הגוף, הוא אוסף בחזרה, בהילוך לאחור, את מה שהוא כל הזמן משדר לתוך הגוף. אור הנשמה בגוף משודר לכל תא בגוף, כאשר מאיזושהי סיבה ישנה הפרדה בין הגוף לבין אור הנשמה בגוף, הנשמה יוצאת מן הגוף, חגה מסביב לגוף שלה,
ואוספת ממנו את שרי האור שלה.